כן, החדשות, משפחת לפיד זוהמת, ובצדק, על הפרסום לפיו ליה. ליה לפיד קיבלה 50,000 שח, בעוד בפועל קיבלה 10,000 שח. אבל רגע, זה לא מה שעשה לפיד לאברכים, ניפח את מסרתם מ-765 שקל ל-7,800. כמובן יש הרבה סיפורים אחרים על הפעילויות מעניינות של לפיד כנגד החרדים. כנראה אולי אחד מהם שעשינו לפני די הרבה זמן, זה בא ללמד כמובן על כל הפעילויות שלו כנגד החרדים. עם החדשות האחרונות ראינו מופע הסתה, החרדי לצד יאיר לפיד פעיל חילוני מחופש, אלא שמהר מאוד מתברר כי מדובר בחילוני פעיל יש עתיד שיתחפש החרדי, הרשת סוערת ובזה ללפיד. כן, רואים כבר מהו בכל משהו. נראה עכשיו טבלה מאוד מעניינת ובאמת מספרת לנו מי הוא ומהו. אם כן, הטבלה כפי שנראה, טבלה מעניינת, ואפשר לראות בה את ההופעה הטובה ביותר בספר אחד, ובראשית רק 20 אותיות של דילוג מאוד משמעותי. יש לנו פה יוסף לפיד מסית, זוכים אותו, כן, וידוע איך כתוב, ברק אבא דרוע, בן הוא ממשיך של האבא, והנה מופיע פה יאיר, מאוד מעניין, והמעניין ביותר שמופיע פה מינות, הלו כל המהות שלהם זה מינות, כפירה, אמונה בתורה, פשוט לא יאומן. אבל יחד עם זה, יש לנו כמה שהוא רמאי, כל ידוע, ואמרנו, והראינו בה הרבה פעמים, שתמיד יש זה לאומה זה, כלומר, הלפידים, בן ואבא, כמובן להם, כנגד המשיח, רמאי, זה מה שבדיוק קוראינו עכשיו, איך שהוא רימה, גם בדברים אחרים הוא רימה, כן, לבחור רמאי, ופקוד יפוקד לוקים אתכם. מה הוא טוען נגד משתמטים, מה הוא עשה? שמה ישב במשרד שמה, כתב כתבות? כן, יש כאלה שגם התפקיד שלהם לעשות דברים אחרים, אלה שמבשלים בצבא והולכים להילחם, לא פחות מזה, יותר מזה, אלה שלומדים תורה. בכל הטבלה מעניינת, כפי שאמרנו ממש, פגישות הכי טובות של יוסף לפיד מסית עם יאיר, שני משתמינות, ויחד עם זה רמאי, אבל זה לא מה זה. משיח, בעצם אלו אחד הסימנים של המשיח, שהשטן שהערב רב, ראינו את לפיד עם הערב ביחד, מתחזק, זה אחד הסימנים שאנחנו ממש מאוד קרובים לפקוד יפקוד, אלוקים אתכם לגאולה. אם כן, ניתן השם באמת שבמהרה נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.